105.5, 89.7 FM או גימל בפייסבוק. עשר דקות לפני השעה 8 מגזין המוזיקה של גימל חלונות, ועכשיו אנחנו עם החלון האחורי, פינת המוזיקה, עם חוקר המוזיקה דודי פטימר. שלום דודי. ערב טוב אפרה. מה העניינים? מצוין, ואת? יופי. מה הבאת לנו היום? אוקיי, אז היום הלכתי על הארדקור של הארכיוניזם, מה שנקרא. הבאתי זמר אלמוני בשם חיים מתיאס, זמר שפעל בתחילת שנות ה-70, הוא החל את דרכו עם הרכב חיל אוויר בבית ספר טכני, התחיל לכתוב להלחין שירים ולהופיע במועדונים תחת שם הבמה, ויטוריו, עם רש כזאת. ויטוריו? כן, דקטיה. דקטיה. הוא היה איטלקי אמיתי שעלה לארץ בשנות ה-60, והקליט כמה שירים שאנחנו נשמע אחד מהם בשם דרך ללא מוצא, שהוא כתב והלחין לעיבוד נגינה וניצוח של קובי ארליך, ולמעשה זה שיר פופ ממש מתוק, ולדעתי יכל להיות להיט באותה תקופה. ומאז נעלמו עקבותיו, והאמת שהבאתי אותו כי אני מחפש אותו, אני חייב לדעת, את יודעת, כל זמר מי הוא ומה לה בגורלו, והוא בין הבודדים שחסרים לי. חסרים לך? זה אומר מה? לא, אי אפשר למצוא לא משפחה, לא אותו פייסבוק? ביררתי עם כל מוזיקאי שעבד איתו, ביררתי עם מי שאת לא רוצה, אף אחד לא יודע מה לה בגורלו, ומכירים אותו, כן? כאילו המוזיקאים הוותיקים, אבל חשבתי אולי המאזינים יוכלו לעזור לי בזה. אז אם אתם מכירים את השם חיים מתיאס או ויטוריו דקטיה, נכון? אמרתי נכון? כן, בדיוק. מ-1972, זו השנה שגם משם יש לנו את ההקלטה הזו, השיר הזה שאנחנו שומעים ברקע. לפנות אליך דרך הפייסבוק, דודי פטימר, פשוט לחפש? כן, בפייסבוק בעברית, רגיל. חיים מתיאס, ויטוריו דקטיה. דודי פטימר, נקווה שנוכל לעזור בממצאים הארכיונים האלה. תודה רבה. תודה לך, ביי ביי, עד שבוע הבא. אשוב אליי ברוב ימיי, בין יומי ללילה, מנוחה לרגלי לא אמצא, בליבה וממה זו מדרך שאין לה מוצא. אני סובב עוד וסובב במשעולים, וכבר זקנה עליי קפצה, ומתמרור אי שם בין השבילים, בו נאמר נתיב ללא מוצא, בין יום לליל, מנוחה לרגלי לא אמצא, אליבך וממך מתיאס או ויטוריו דקטיה. אתם מוזמנים לפנות לדף הפייסבוק של דודי פטימר, חוקר המוזיקה. אנחנו מחפשים אותו.